איך הפך חטוף משוחרר שחולץ מהשבי אחרי 10 חודשים למרגל ומחבל? זה דרש ציוץ אחד, 2 ראיונות, 10 דקות בפוטושופ ו0 קווים אדומים. הכל מתחיל 3 ימים אחרי שפרחן ארקדי מחולץ מעזה. צהל מוצא גופות 6 החטופים ומדינה שלמה נשברת. עכשיו ניגשים לעבודה. בשלב הראשון, מומחה מטעם עצמו, רומז, רונן כהן, אלוף משנה במילואים, מרואיין קבוע בערוץ 14 על תקן הביטחוניסט, דורש בציוץ להעביר את אלקדי פוליגרף. לא משנה שרשויות הביטחון גם ככה בקשר עם כל החטופים בנוהל. בשלב השני, הפצה דרך התקשורת. קודם ראיון בתחנת רדיו מגזרית, שם רומזים רמיזות אבות. אני מעלה את מחשבותיי ללא ידיעה כזו או אחרת. אני הייתי עושה את זה פשוט. לוקח את מיטב החוקרים, לא צריך פה יותר מדי. מושיב אותו לחקירה כמו שצריך, עם פוליגרף. אחר כך חובה גם עצירה בערוץ הבית של השלטון. גם שם רק להעלות שאלות. אבל במה אתה חושב פה? לא, רונן, תיתן לי את הג'וס. כולם מבינים מה הוא מתכוון. אני לא צריך להגיד למה קלה נכנסת לתוך לחופתה. ואז אנחנו מגיעים לשלב השלישי. עלילת דם על מלא. בשלב הזה מתחילה להסתובב ברשת תמונה שמתחזה לידיעה מוויינט. התמונה הזאת הופכת לכל כך ויראלית שאתר החדשות הפופולרי בישראל היה צריך להוציא הבהרה שמדובר בפייק. וזהו, ככה מצליחים, תוך שבוע בלבד ובשלושה שלבים פשוטים, להחדיר לשיח רעיון שקרי לחלוטין שהומצא ונדחף על ידי שופרות השלטון. אלקדי הוא מטרה קלה, ערבי, בדואי, לא בדיוק מי שרובנו רואים במראה בבוקר. אחרי שמצליחים איתו, אפשר להמשיך הלאה. חטופים אחרים, יו"ר ההסתדרות, גלנט. אז בפעם הבאה שאתם שואלים את עצמכם, איך מישהו קונה את השקרים האלה? תדעו, ככה.